האנטישמי המפורסם בעולם, בואו נכיר את The Weeknd, או בשמו המלא, אייבל מקונן טספיי. הסיפור של הגיבור שלנו מתחיל בקנדה, כשאייבל הצעיר בן ה-17, באחד מהסופ"שים מחליט לעזוב את הבית ספר, ומעולם לא לשוב אליו. באותם ימים האומן הצעיר מבלה את רוב הזמן שלו עם חברים ברחובות טורונטו, תוך כדי שהוא מנסה להגשים חלום ולמצוא את דרכו בעולם המוזיקה. Weeknd. You don't know what's in store. Know what you're here for. בשנת 2011, The Weeknd האנונימי משחרר לאינטרנט את המיקסטייפ הראשון שלו, House of Balloon. המיקסטייפ תופס תשומת לב רבה שהוא מביא איתו סאונד חדש לז'אנר ה-R&B, עם אווירה אפלה ומסתורית, מילים שמדברות על מערכות יחסים רעילות ושימוש מופרז. מפורסמים רבים וביניהם דרק מתלהבים מהסאונד החדש ומתחילים לשאול לזהותו של הזמר האנונימי. באותם ימים אף אחד לא באמת ידע מי זה The Weeknd, אנשים לא באמת ידעו אם זו להקה או בן אדם אחד. לאחר ההצלחה של House of Balloon וחשיפתו, מאוחר יותר באותה שנה, The Weeknd משחרר עוד שתי מיקסטייפים, Thursday ו-Echo of Silence, ומאחד את שלושתם לטרילוגיה אחת בשם טרילוגי. ב-2013 The Weeknd מוציא את האלבום סטודיו הראשון שלו, Kissland. הוא לא זוכה להצלחה רבה, כשאני אישית חושב שזאת אולי היצירה הכי טובה שלו. אבל מאוחר יותר, בשנת 2015, הוא פורץ בגדול עם האלבום Beauty Behind the Madness. האלבום שמגדיר את The Weeknd מחדש והופך אותו מאמן R&B מבטיח לכוכב פופ עולמי, עם להיטים כמו Can't Feel My Face, In the Night ו-The Hills. באותו אלבום, בצילומים לקליפ In the Night, הוא פוגש את דוגמנית ידועה לשמצה בלה חדיד. שם מתחיל סיפור אהבה שכולל שתי קדנציות, ושורה של שירים בהם הוא מתאר את המערכת יחסים הרעילה ביניהם. דוגמה אחת היא Save Your Tears, שבו מתאר את האירוע שבלה פרצה בבכי במועדון לילה ב-LA כשהיא פגשה את The Weeknd במקרה. ב-2016 The Weeknd משנה את החזות שלו לראשונה ומשתף פעולה עם דאפט פאנק באלבום Starboy, אלבום שמתפוצץ בכל רחבי העולם. ודווקא כאן, כשנדמה שלא היה לאן לעלות, ב-2020 כשכולם אומרים לו לא לעשות את זה, הוא משחרר את האלבום האיקוני After Hours. ואז במשך שנתיים The Weeknd בכל הופעה פומבית מופיע כדמות עם ג'קט אדום וחבלות בפנים. האלבום הזה נועץ את מעמדו של The Weeknd כאמן פופ מהגדולים בהיסטוריה, ויש שיגידו מייקל ג'קסון של ימינו. כיום, עם למעלה מ-100 מיליון השמעות בספוטיפיי, בסיבובי הופעות שממלאים אצטדיונים בכל רחבי העולם, The Weeknd הוא מגה-סטאר ותופעה עולמית. אבל כאן בישראל, הוא לא זוכה להערכה הבאה הוא זוכה בעולם, ונתפס כדמות אנטישמית ושונאת יהודים. בעיקר בגלל הקשרים שלו עם האקסיט בלה חדיד, ועם הבת זוג הנוכחית שלו, סימי קדרה. בחיפוש קצר באינטרנט אפשר למצוא דיווחים על התרומות מזון שהוא עשה לתושבי עזה, ובהופעות האחרונות שלו אנשי האבטחה ניצחו עם כפיות. ומכאן עולה השאלה, שאומנם לא הביע שנאה פומבית כלפי ישראל, אך הראה סולידריות כלפי הצד השני, הוא אכן אנטישמי. תשפטו אתם. אני דימה, וכמו The Weeknd אני מנסה להגשים חלום. מה שכן, אני בטוח לא אנטישמי. אם בא לכם לתמוך בעשייה שלי, אני אשמח שתעקבו ותצטרפו אליי במסע שלי.